טוב, אז שמי מאיר נבון, אני חבר הסגל האקדמי במחלקה, ואני, יש לי הכבוד והעונג לייצג את הסגל, פרויד היה עושה פה, היה לו פילד דיי פה איתי. אני אתחיל, יש לי קושי בנשימה עוד רגע, אני אתחיל פתיחה אישית ברשותכם. לפני כשנה בדיוק אני אובחנתי כחולה ב-AML, זה לוקמיה אקוטית. אני פספסתי שיעור אחד של המחזור הזה, כי אני סיימתי את הקורס שבוע קודם לכן, ואני אושפזתי ל4 חודשים בבידוד בתל השומר, בדיוק למחרת הטקס בשנה שעברה. שנה שעברה בטקס, השתתפתי, אז עמדתי, ולמחרת אושפזתי ל4 חודשים. שנה עברה, הסרטן, יימח שמו, הושמד, ואני רוצה אתם מוחאים כפיים לעצמכם דרך אגב, עוד רגע תבינו למה. ואני רוצה להודות לכמה מהאנשים שכאן, שבזכותם זה נעשה אפשרי. קודם כל, לסטודנטים. אחרת, כאילו, מי יישא דברים כאן וידבר בטקס הזה, ומי יכתוב דברים כל כך יפים בפייסבוק שלי, כמוכם שבאמת ציינתם וליוויתם אותי. למיקי, פרופסור רונן, שאמרה לי בצורה מאוד מיקיאנית, יש לך 5 חודשים לגמור עם השטויות האלה, כי בתחילת נובמבר מתחילים הלימודים ואתה צריך להיות במקום ולהתייצב, וזה אכן מה שקרה. אני הייתי כל הזמן מסיום הלימודים ועד כמעט תחילת הלימודים בבית חולים, וב1 בנובמבר התחלתי ללמד, ומי אמרי את משהו כזה, מה שאמרתם, את פיה של מיקי אחרי, כמה חשבון עשינו? 8 שנים? 8 שנים. אז עכשיו אני אתחיל זה, אז עשיתי את זה, ובאמת התייצבתי ב1 בנובמבר. לחברי הסגל האקדמי, שכתבו לי הערות בפייסבוק, ביקרו בבית חולים, שלחו לי מיילים, היה ממש כיף. היה איזה ביקור אחד, נכנסנו, ישב סתם דני, רונן ואני בחדר, 3 פסיכולוגים, ונכנס ליצן רפואי. המסכן הזה, מה אתה עושה פסיכולוג? מה אתה עושה פסיכולוג? מה אני עושה פסיכולוג? הוא כמעט רצה לברוח. אז, וזאת שתמכה בי וראתה אותי בצורה מאוד צפופה וחד משמעית, מה שאני מכנה הלב הפועם של המחלקה, ירדנה. בכל נקודת משבר, והיו נקודות כאלה אצלי, היא תמיד עמדה לרשותי ולצידי, וכדי לתת לי כתף ולעשות לכם נוח. תודה רבה לכם, גם בזכותכם אני כאן.
עכשיו לחלק הרשמי של מה שאני מצופה להגיד, כן? זה היה סתם כזה פרומו. אני מבין שמיקי בהמשך תתייחס לעשייה של המחלקה או של המקצוע וכולי, אז אני רק אביא קצת בקצרה לגבי מה בעצם עושים, כי אחת הבעיות שישנם זה מה זה התואר הזה. אתם מחזור ה' ואנחנו עוד לא הצלחנו להביא. אנחנו רק יודעים דבר אחד, דרך אגב, שיש ביקוש הולך וגדל לבוגרים של המחלקה. למה? אלוהים יודע. אבל מה אכפת לנו? אנחנו כנראה עושים משהו נכון. עדיף להפך, לעשות את הדברים כשאתה מבין אותם ולא יוצא מזה כלום. אז מה שאנחנו יודעים זה שבמציאות של היום ידע נוצר ומשתנה בקצב מסחרר. וזה אנחנו כולנו יודעים ושומעים את זה כל הזמן. עכשיו, כל מי שזקוק לידע הזה, יהיה לצורך כלשהו, חייו האישיים, לעבודה, הוא צריך שהידע הזה יהיה לו נגיש. עכשיו, עברו הזמנים של הדור הקודם, הפחות צעירים, שהיו מאכילים אותנו בידע הזה. היום הדור לא רוצה שיאכילו אותו, הוא רוצה להיות מסוגל להגיע לידע, מתי שהוא רוצה ואיך שהוא רוצה. ובעצם מישהו צריך לעשות את זה. ומי שעושה את זה, זה הבוגרים שלנו. גם מבחינת התוכן, להכין את התוכן בצורה הנכונה, כדי שאנשים יוכלו באמת ללמוד ולהבין ולדעת כל מה שצריך לדעת, וגם מהבחינות הטכנולוגיות. וכל מי שראה את הפרסומת של המחלקה, יודע שבאמת יש פה מקום לכולם. אנשים שיותר רוצים לעבוד בתחום התוכני, ואנשים שרוצים לעבוד בתחום הטכנולוגי. העיקר שהידע הנכון יגיע לאנשים הנכונים, בזמן הנכון, בעלות המתאימה, כמו שצריך. זה לא רק שיש ביקוש הולך וגדל לכם, אלא מקצועות נוצרים. מקצועות שלא היו קודם, נוצרים עכשיו. זו תקופה מרתקת. אתם יכולים לא רק להשתלב, אלא ליצור עולם. כשאתם נכנסים לתוכה. תזכרו שאנחנו תמיד נהיה כאן לרשותכם. משפט כזה, מין נדוש כזה שאומרים, אבל העולם הוא מאוד קטן. העולם של ישראל בכלל קטנה. אני בדרך כלל אומר, כשמשווים את ישראל לשלולית, זה עלבון לשלוליות. כי זה עוד הרבה יותר קטן מזה. זה פשוט לא יאמן. אז אנחנו ניפגש עוד אחד עם השני הרבה פעמים, ואנחנו בטוחים שנפגוש אתכם שם בחוץ. אז אני יכול לאחל לכם שעופו לכם, תחתכו את השמיים, והאמת, תשמרו על עצמכם. כי אני לא בטוח, כבר מסוגלים לעוף כל כך גבוה, כמו שאתם תעופו, אז אתם תצטרכו באמת לשמור על עצמכם. אז שיהיה לכם בהצלחה. אוקיי. אז ערב טוב לכולם. אני לא יכול שלא להתייחס למאיר. ליוויתי אותך פה בפייסבוק, בתהליך הזה שעברת. אני חייב להגיד לך שהיית מופת ודוגמה לכל אחד שעובר איזשהו תהליך בחיים. אני למדתי ממך המון והרבה הרבה תודה לך על זה. אז תודה. ראש המחלקה, פרופסור מיקי רונן, סגל נכבד, אורחים ובוגרים יקרים. היום רשמית אנחנו מסיימים תקופה מהמשמעותיות בחיינו, תקופת התואר הראשון.
התואר שלמדנו, טכנולוגיה למערכות למידה, הוא תואר מאוד ייחודי. אין עדיין תואר כזה בשום מקום בארץ לידיעתי. להורים ולאורחים אני יכול לספר שזה תואר שהכשיר אותנו לפתח מערכות למידה טכנולוגיות. כלומר, לפתח משחקים לימודיים, לפתח לומדות, מצגות, אתרים, סרטונים, להבדיל מהשיטות המסורתיות שזה ספרים, שיעורים וחוברות, שגם את זה למדנו, אבל בעיקר טכנולוגיים. התואר שלמדנו הוא תואר מרתק בעיניי. תואר שמשלב בין תוכן לטכנולוגיה, בין המוח ללב, בין מדעים מדויקים למדעי החברה. למדנו תכנות, אבל גם פסיכולוגיה. למדנו בניית אתרים וגם תקשורת חזותית. סטטיסטיקה יחד עם למידת חקר. בתואר הזה שהוא תואר פרקטי מאוד, פיתחנו מיומנויות בתחומים מגוונים. ברשותכם, אני רוצה לספר לכם את הסיפור שלי, שימחיש, אני חושב, את התרומה של התואר לחיים שלי ואולי גם לחיים של אחרים. אני יודע על עוד מספר אנשים שהסיפור שלי יכול להיות גם הסיפור שלהם. אז זה הולך ככה, השלב האחרון בלימודים לתואר היה הכנת פרויקט הגמר שהסתיים לו בקיץ הקודם. אז בדיוק סיימתי ללמד בבית ספר, והחלטתי להמשיך הלאה כמו כולם. שלחתי קורות חיים למשרות מפתחי הדרכה, הגעתי לרעיונות, מבחנים, מיונים, אבל אז קיבלתי הצעה מחבר טוב מהצבא, לבוא לעבוד בחברה שנקראת פנדטק. מפתח הדרכה שאלתי, אמרו לא, אנחנו חברה קטנה שעושים בדיקות תוכנה ושעדיין אין לנו, לא יכולים לממן משרה שכזאת. אז מה אם כן שאלתי? אמרו בודק תוכנה, זה מה שאנחנו עושים, זה מה שאתה תעשה. חשבתי מספר ימים והחלטתי להיענות, תוך שאני עושה עם עצמי הסכם. אתה תהיה מפתח ההדרכה של החברה תוך 2 או שאתה עוזב. התחלתי לעבוד כבודק תוכנה בהתלהבות של קרנף מנומנם בספארי, אבל נשארתי ערני להזדמנויות וזו אכן הגיעה. שמע, יש לנו איזה רעיון לפתח יישום עבור ארגונים פיננסיים. תהיה מוכן ללמוד את הנושא ולהציג מצגת בנושא? ודאי, מצגות זה אני. עניתי. למדתי את זה. ואכן, הצגתי מצגת בנויה לתפארת, בדיוק כמו שלמדנו כאן, ואז אמרו, שמע, זה לא רע. האם תהיה מוכן גם להציג אותה? אני יודע איך להציג, בשפת גוף מתאימה, באינטונציה נכונה, בדיוק כמו שלמדנו כאן. כן, למה לא? עניתי. הצגתי, ואתם יודעים מה? היה לא רע. ואז אמרו, אתה יודע גם לאפיין, נכון? אמרתי, כן, למדתי. ואז הם זרקו רעיון, ואני התחלתי לגלגל ולאפיין, בדיוק כמו שלמדנו. אחר כך בא הפיתוח, את זה כבר עשה מתכנת, כי אמנם גם את זה למדנו, אבל כמה יכול לעשות בן אדם אחד? ואחר כך הבדיקות, והנה יש לנו פרויקט, כשהכל התחיל ממחשבה אחת ומהרבה רצון טוב. ומה עם ההבטחה אתם שואלים? אז גם כאן יש כבר המון עשייה, בעיקר בשימור וניהול ידע, וכשגולת הכותרת זה פורטל ארגוני שאנחנו עושים בימים אלה. למה אני מספר לכם את זה? כי חשוב לי להעביר כאן מסר. העולם שלנו מלא הזדמנויות, ומכאן הרבה תלוי בנו. הרבה עבודה קשה, מסירות ואנרגיות חיוביות עשויות לאפשר לנו להגיע למטרות שנציב לעצמנו. ואם כל אחד ואחד ייקח משהו מהדבר הזה ויחפש ויסתכל וימצא הזדמנויות, אני בטוח שאפשר יהיה למצוא ולהגיע להישגים, גם לא בדרך הראשית. לסיום, אני רוצה ברשותכם מספר תודות. תודה לסגל המחלקה שעמל קשות להרביץ בנו תורה, אני יודע שהיינו מחזור לא קל. תודה לכם עמיתי הבוגרים שהיה לי העונג להכיר אתכם ב3 השנים האלה, בעיקר על ספסל הלימודים, אבל גם באירועים חברתיים. אני רוצה בהזדמנות זאת תודה אישית מיוחדת למאירה אטיאס, שותפתי לדרך ולמסע, ממש מתחילת התואר, שבלעדיה הכל היה נראה אחרת. מאירה, תודה על הכל. ואחרונים חביבים, בני המשפחה שלנו ושלי, הילדים, חנה, אשתי היקרה, אלה שבמשך 3 שנים ראו אותנו אבל לא ראו, דיברו אבל לא תמיד הקשבנו, ביקשו אבל לא תמיד נתנו. תודה לכם על הסבלנות, על התמיכה, על האהבה, זה היה שווה. תודה על הכל. בכל לימודי התואר, בכל שנה יש עוד ציון אחד.
בנוסף לציון של ההצטיינות הכללי בלימודים, יש בכל מחזור עוד ציון אחד של הצטיינות. גולת הכותרת של התואר הזה הוא פרויקט הגמר. אני חושבת שזה הדבר שבו משקיעים את מירב המאמץ. פרויקט הגמר הזה לוקח שנה שלמה, עם הרבה מאוד עבודה אישית. רק שתקבלו קצת תמונה, כל פרויקטי הגמר שלנו מתבצעים מול לקוח חיצוני שיש לו איזה בעיה, איזה צורך, והסטודנטים מנסים לענות בצורה זו או אחרת על הצורך. זה מדגם ואיזשהו סדר כזה. אנחנו קשורים עם באמת כל סוגי הארגונים האפשריים, החל מהייטק, חברות סלולר, בנקים, בתי חולים, ארגונים חברתיים, בזה אנחנו גאים במיוחד, חברות פיתוח הדרכה וגם מערכת החינוך. אז כמו שאמרתי, בכל שנה יש לנו עוד אתגר, וזה חוץ מלבחור את הסטודנטים המצטיינים, יש לנו את האתגר של לבחור את הפרויקט המצטיין, פרויקט הגמר המצטיין. פרויקט הגמר המצטיין השנה, הבחירה לא הייתה קלה, בסך הכל כל הפרויקטים הם תוצאה של השקעה עצומה, וכולם מועילים בצורה זו או אחרת. אולי הסיבה המרכזית שבגללה נבחר הפרויקט הזה, חוץ מזה שהוא בוצע כראוי ועד הסוף, היא העובדה שיש לו ערך מוסף ותרומה ממש ישירה למטרה שלו, והפרויקט הזה מתיישם, דורון כבר או עוד מעט? עתיד להתיישם. אז בואו נעבור הלאה. הפרויקט הזה, אתה יכול כבר להחשיך כדי שיראו, הפרויקט הזה נועד לשרת צורכי הדרכה של ילדים שבאים לעבור אבחונים רפואיים, ואין מספיק צוות וסגל בבית החולים שיכין אותם, וזאת בעיה. יש ילדים חרדים מאוד, ובסופו של דבר, לא נעים להגיד את זה, אבל בסופו של דבר דברים קורים בגלל, אתם לא רואים אותי חושך, אבל כזה. זאת אומרת, אם זה משהו שיש לו ערך כספי, כלכלי וכן הלאה, חוסך שעות עבודה, בזה ישקיעו. אז גם כאן יש ערך מאוד משמעותי לסוגיה הזאת, כיוון שסגל בית החולים צריך להתעסק לא מעט עם להרגיע את הילדים, להכין אותם וכן הלאה, וזה עולה הרבה כסף. אז אנחנו רוצים לתת לכם הצצה של 3 דקות לפרק קטן מתוך פרויקט הגמר הזה. פרויקט הגמר הזה העמיד במחלקת ההדמיה סרטוני הכנה והדרכה שבהם של 3 דקות, שבהם הילדים צופים לפני כניסתם לאותה הבדיקה, והמחקר שביצע הצוות בהחלט הראה שהפרויקט היה ובהחלט מועיל ועשה את שלו. אז בואו נציץ ב3 דקות. שלום, בדיוק סיימתי את צילום הרנטגן שלי. זאת הייתה הפעם הראשונה שעשיתי דבר כזה. אוי, מרוב התרגשות שכחתי להציג את עצמי. קוראים לי צמצמי, ואני אוהב לצלם כל מיני דברים. תגידו צ'יז. בואו אני אספר לכם למה הגעתי לבית החולים. היום בבוקר טיפסתי על הסולם כדי שתהיה לי זווית צילום טובה. פספסתי שלב, נפלתי, וקיבלתי מכה חזקה ביד. מזל שלא קרה שום דבר למצלמה שלי. אמא ואבא לקחו אותי לבית החולים שניידר בכדי לבדוק אם שברתי את היד. כשהגענו לכאן, הרופא אמר לי שכדי לבדוק אם באמת שברתי את היד, הם צריכים לעשות לי צילום רנטגן. אמרתי לו שאני צלם ושאני יכול לצלם את היד בעצמי.
הרנטגנאי הסביר לי שצילום הרנטגן הוא צילום מיוחד, כי הוא מראה איך העצמות נראות מבפנים. זה נשמע לי קצת מפחיד. הרנטגנאי אמר לי שזה בסדר לפחד, ושההורים שלי יוכלו להסתכל עליי במשך כל זמן הבדיקה. חוץ מזה, הרופא הסביר לי שקרני הרנטגן לא מכאיבות בכלל. את קרני הרנטגן לא רואים או מרגישים, אבל הן חולפות במהירות דרך הגוף שלנו ומצלמות את העצמות. אני זוכר את הבדיקה הזאת כאילו זה היה ממש עכשיו. בחדר הרנטגן הייתה מיטה שעליה שכבתי בזמן הבדיקה, ומעליה מכשיר גדול שהוא בעצם המצלמה, למרות שבינינו זה בכלל לא נראה כמו המצלמה שלי. אתם בטח שואלים את עצמכם מה זה הסינר המדליק הזה שאני לובש. זהו סינר עופרת, הוא קצת כבד, אבל חשוב מאוד ללבוש אותו. הסינר מונע מקרני הרנטגן לחדור לחלקים אחרים של הגוף שאותם לא צריך לצלם. אתם יודעים? גם המיטה וגם מכשיר הרנטגן יכולים לזוז, וככה בעצם אפשר לכוון את מיקום הצילום. הרנטגנאי לחץ על אחד הכפתורים, ופתאום קרן אור אדומה הופיעה לי על היד, אז קצת נבלתי. הסבירו לי שזו רק קרן אור, שעוזרת לסמן את המיקום המדויק שאותו צריך לצלם, ושאין לי ממה לפחד. כשהכל היה מכוון ומוכן לצילום, הרנטגנאי ביקש ממני לא לזוז כדי שהתמונה תצא ברורה ולא מטושטשת. אמרתי לו שזו בכלל לא בעיה, כי אני אלוף האלופים במשחק 1, 2, 3 דג מלוח. טוב, אני צריך ללכת לקבל את תוצאות הבדיקה עכשיו. בהצלחה בבדיקה שלכם. להתראות! אני מבקש לקרוא לדוקטור ליזי כהן, רכזת פרויקטי הגמר. ולדורון ואורה. טוב, אנחנו נחלק עכשיו את התעודות. אני מבקשת... רגע. אנחנו נציג כאן את האנשים לפי הסדר. אתם רואים את עצמכם כאן. אתם מתבקשים לעלות מהצד הזה.